היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. אני רוצה להראות לכם את הלק ג'ל המתפשט על ציפורניים ולא רק על טיפסים. כשהעליתי את הסרטון היה חשוב לי גם לדבר ולהסביר עליו, אבל גם חשוב לי להראות איך זה נראה על הציפורניים ואיך עובדים איתו. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי אילוש. היי. הזנזיבר, אה? הזנזיבר. בואי נעשה זנזיבר גם. תביא את היד הראשונה. אז ככה, הג'ל המתפשט בעצם בא בסט, ומכיוון שאני קמצנית, וממש אני יודעת שהבקבוק הקטן הזה ייגמר מאוד מהר, אז מה שאני עושה, אני מורחת שכבה אחת של לק ג'ל לבן, מה שיש לכם בבית, ואז אני משתמשת בו. כלומר, אני לא מורחת עוד שכבה ממנו, כי באמת הוא ייגמר מאוד מהר. עכשיו, אני אוהבת לעשות גם אחד-אחד, כי זה מתפשט מאוד מהר וזה קצת הורס לי את הדוגמה. אז מה שאני עושה, אני מורחת את הצבע ואני עושה ציפורן ציפורן כדי שזה לא יתפשט לי מהר. אני אקח קצת מזה ואני מתחילה. אני שמה ממש נקודה קטנה במרכז, כי זה מתפשט מאוד מאוד מהר, ואני נצמדת. תשתדלו להיצמד, כי ברגע שזה מתפשט זה גם בורח. אז ממש להיצמד, אתן רואות, מפה אני מתחילה את הנקודה הבאה. אני אוהבת גם שזה לא מתפשט. אתן רואות, יש מקומות שזה סגול יותר כהה וזה יותר בקצוות. זה נותן לי סוג של מסגרת. ואת זה אני מיד מכניסה למכונה שלא ימשיך להתפשט לי. ואני הולכת לציפורן השנייה. אחרי שהכנסתי את זה ממש לכמה שניות למכונה, אני לא מכניסה את זה להרבה, רק כדי שזה ככה יקבע לי את זה. וכמובן סוגרת קצה חופשי ושוב נקודה קטנה. אז במרכז זה תמיד מתפשט מאוד מהר ואז זה הופך ככה לסגול יותר בהיר. פשוט נקודה ולהסתובב. זהו, וזה הולך למכונה. מתנצלת שאני מפריעה לך עם השיער. כל הזמן מפריע. חוצפנית, נו, אני לא רואה את הצד שלה. נו, התחלת? כן. יופי, כל הכבוד. כל פעם שומעים אותנו ככה. טוב, אני ממשיכה. בסדר, הם ישמעו שאת מפריעה. ואני חייבת להראות לכם משהו מאוד חשוב. בגלל זה רציתי להכין סרטון כזה, כדי שכשאתן תשבו עם לקוחה, לא יהיה לכם את הפדיחה שעכשיו לי קרה אותה. צריך לעשות אצבע אצבע, זה מאוד חשוב להקפיד על זה, כי כמו שאתן רואות הג'ל מתפשט וכולנו יודעות כשג'ל מתפשט ונוסע לכיוון האור ומתייבש במכונה אז יש בעיה, כי אז אתם צריכות לשבת ולשייף או את הכל במקרה הגרוע או רק חלק מהצד להכניס למכונה. מילה, תביא לי את היד הראשונה שלך, תסתכלו מה קרה פה. אני עשיתי ביחד והכנסתי למכונה וכתוצאה מזה תראו מה קרה, זה נזל וזלג לה על האור. לכן לעשות ציפורן ציפורן, עכשיו תראו את ההבדל כמה זה בעיניי לא יפה, ואני הולכת לשייף לה את זה, כי אין ברירה. תביא לי רגע את היד השנייה,
ותראו את ההבדל בין השלוש אצבעות האלו, שזה הרבה יותר מסודר ונראה טוב. אז לכן לעשות באמת המלצה שלי בנות, אצבע אצבע. את יכולה להכניס את המכונה, ואת יכולה גם להכניס אותה למכונה. אילה, להכניס את המכונה, לא להסתכל. ככה צריך לדבר עם לקוחה. ככה, להיות נוקשות עם ביטחון. מיד המכונה, לא לדבר בטלפון, לא לשחק בשר, לא לעשות כלום. לא לנשום. מכניס אבל ישר. וואי, איזה חזק החזקתי אותך. לא, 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 את האגודל ישר. מהר, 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 מהר. אגודל ישר. תביא את היד הזאתי. גועל נפש, אני לא מבינה איך עשיתי דבר כזה. פשוט לא מבינה. ככה? זה בצילום. מה, את מפייקת? אני באמצע ג'נאלה פה. אני ריום עבודה, אני פה. את לא מבינה, את לא מבינה מה אני עושה לך. ואת איך זה, איך אני אוהבת לעשות את זה. אני צריכה לראות אותה בבוקר, אילה. וואי, יא ג'ל ויטראז', וואי, וואי, וואי. וואי, איזה צעקות היו לי פה. מה? מי זכתה להיות הראשונה? אף אחת. מה? אני עדיין זה. זה חדש חדש. ואני אעשה לך את הלבן. וואי, בנות, אתן חייבות לראות משהו מדהים, מדהים, מדהים. תסתכלו איזה דבר מדהים. אני אעשה רגע סוד, רק שתראו, תראו. זה לקלות פצצה, פצצה. חבל על הזמן. ראיתי את זה, נטרפתי, למרות שיראית סרטון בערוץ על הפקה אחרת, שהיא גם לקלות, אבל אני לא ראיתי דברים כאלו. הגריסה שלה, תסתכלו מה זה. ענת, את מצלמת טוב? טוב, יאללה, בוא נמשיך רגע עם המתפשט. אני כבר פה הולכת לאיבוד עם מה שיש לי על השולחן. אז יאללה, בנות, תראו, שייפתי לה את הכל, אני לא מוותרת, ולא מעניין אותי גם מי יושבת מולי, גם אם היא לקוחה חדשה. זה לא בושה מבחינתי. אילה, היא צוחקת אילה? זה לא בושה מבחינתי, להפך, זה מראה ללקוחה כמה אכפת לנו מהיד שלה, ושאם משהו לא בסדר, אנחנו נשנה את זה, גם אם זה ייקח עוד רבע שעה של עבודה. אבל באמת, הצעה שלי, בגלל שאנחנו מציירות על הכל והוא מתפשט, ואנחנו מתחילות לעשות את שאר האצבעות, אז זה זולג טיפה לכיוון האור. אז אני ממליצה לעשות ציפורן ציפורן, זה יוצא יותר יפה. גם באיזשהו מקום המכונה הרי עוצרת את ההתפשטות של הג'ל, מכיוון שהאור מייבש אותו. אז לכן אני גם אוהבת שיש חלקים שהם קיים יותר וחלקים שהם בהירים יותר. זה נותן לפרח גם עומק וגם מאיר אותו כזה מאוד יפה בעיניי. וזהו, ואני מכניסה מיד למכונה. אני לא מחכה. וואי, איך הלבן הפך לפתאום ורוד. וזה למכונה. וגם בנות, טיפ שלי, תהיו קמצניות כמוני. באמת תשתמשו בבקבוק הזה. וקודם כל תשתמשו בבקבוק כזה, לעשות שכבה ראשונה, ואיזה פדיחות, לעשות שכבה ראשונה, ואחר כך תשתמשו בזה. עכשיו לא צריך הרבה, אתן רואות רק קצת שזה יקבע לי את זה, ואני ממשיכה לציפורן הבאה. עכשיו אם אתן עושות כמובן שתי ידיים, מה זה אם אתן עושות? כשאתן עושות שתי ידיים, אז מכניסה יד אחת, והיא מביאה את השנייה, ואתן מקשטות בשנייה. אז אתן לא מבזבזות זמן, כמו שאני בזבזתי. חצופה, בזבזת זמן. בזבזתי ואת מפייקת לי מול הפנים. גרועה מעייפות. ועוד מחר אני צריכה לקום בחמש. אבל הכל שווה, זנזיבר ביום שישי. הכל שווה. אולי תקריא אותה איתך. אולי תסתמי. בואי. שוגעת. בחיית, קחי אותה, יהיה לי שקט קצת, קחי אותה. בואי. עכשיו. לא יהיה מי שישגע אותי, קחי אותה. די כבר. ענן, זה לא יפה מה שאת אומרת, את יודעת? מה אני עושה לך? חופרת לי. אני לא חופרת. כולם אומרות לך שאני לא חופרת, אני מסבירה. ענת, בואי.
ענת, בואי, בואי, בואי. ענת, איפה זה? ענת, נעלם לי. ראית את זה? את מגזימה. ענת, איפה המספריים? את מגזימה. ענת, הלק. עכשיו, זה כאילו אני שמה לק לעצמי, את מבינה? ענת, הלק. אילה, את לא רוצה למות? את לא רוצה למות? איזה מיימן. היא רצת הרוג אותי. אימא, גם אני רוצה. רגע, ראיתם? אני סופרת ככה עד 7-8, תביא את היד. זה לא צריך הרבה, רק שזה יתקבע ושזה לא יתפשט. אני אוהבת סגול. פה לקחתי קצת יותר שמן. חשבתי שאת אוהבת כחול. אני יכולה לכחול. לא, כי כל הזמן אומרת, זה מתפשט והוא מתפשט. נו, מה הבעיה שלך? כחול. אז חשבתי שאת אוהבת יותר כחול מאשר סגול. מה כחול? אני לא מבינה על מה את מדברת. מה מצחיק? את מוכנה להסביר לי? חלי, כמה פעמים אמרתי לך, בדיחה? לא מקלקלים. איזה בדיחה? אני לא מבינה. לא מקלקלים. אבל אני לא מבינה, ענת. זה הבעיה שלך, חלי. ענת, את יודעת שאני גם עובדת כרגע? אני לא מבינה על איזה כחול. לא צריך, מאמי. את יכולה להכניס. די, את עם השטויות שלך ובאמצע הצילום. יואו, איזה מאמן. רגע, זאת גמרנו, לא? כן, גמרנו. את יכולה להוציא. את יכולה להוציא. למה את מפחדת להוציא? לא צריכה לפחד, מאמן. שלא תגידי, מה יר פנימה? לא לענות לטלפון, לא לזוז. איך היא שולטת? מטל שליטה. לא לזוז. ראית? מה זה שליטה? אחרי זה זה מתחרבש. ברור. תביא את היד השנייה. אני שולטת בו ולא הוא בי. תכניסי. את רואה? זה בגלל הטלפון, את רואה? את מבינה? בנות, לא לתת להם להתעסק בכלל בטלפון, לא לדבר בטלפון. אבל זה נושי. הילדים שלך? אוי, כפרה, סליחה. רק לילדים מותר לענות. טוב, זה אני אעשה עם זה מחר כבר. כשאני יוצאת לחופש, כל הזמן אני עושה ככה. כשאני יוצאת לחופש, כל הזמן אני עושה ככה. כשאני יוצאת איתך לזנזיבר, כל הזמן תסתכלי על השעון. זה בטוח. שרק הגמר, ייגמר הזמן, ושנחזור לארץ, ושהיא תלך ממני. לא, אבל היא תסתכל על הלק המתפשט. היא תסתכל על הלק. כן, באמת שאני אקח לקום את הידה. האמת שיקחו לך הרבה. היא עד עכשיו לא שם, את מבינה? היא עוד לא מבינה. כן. להסביר לה? את רוצה הסבר, חלי? לא, תתני לי רגע לגמור את זה עכשיו. מה מצחיק? מה מצחיק? את מבינה? את מבינה איזה בדיחה יש לה פה והיא עוד לא קולטת שום דבר? ענת, אני רוצה לגמור, תעשי לי טובה, מספיק. די עם השטויות שלך כבר. תתני לי לגמור, ואחרי זה תספרי לי מה שאת רוצה. אין שום בעיה. אם את רוצה לחי, לחי על זה. מה זה לחי על זה? גמרתי. מה זה לחי על זה? אבלה, זאת משוגעת. גמרתי. מה הקשר? אוי, חלי, אוי, חלי. אילה, תצמצמי צוות. די, שתי גמורות לגמרי. שתי חצחות ללכת לעבודה, לעבודה, אני אומרת, הביתה. שתי גמורות כבר. סוטט. טוב, תדעי את המצלמה. טוב. זהו בנות, אני סיימתי, לא היה פשוט פה לעבוד ונתראה בסרטון הבא. טוב, אני הבנתי על איזה כחול הם דיברו. שתי מפגרות שצריך לאשפז אותם. תודה רבה נתי, להתראות, ביי. גמרנו את הצחוקים. חלי, את הבנת בסוף על מה מדובר?
הבנתי, אבל אתם שתי לא נורמליות, אני באמצע עבודה. איך אני יכולה להבין דבר כזה? אבל את רצית לגמור. ואני עוד אומרת לך, גמרתי. אל תצלמי. מה קרה, חלי? אני לא מבינה. קרה? אז עכשיו איזה צבע את אוהבת? סגול או כחול? ענת, ענת, לכי הביתה. די. לכי הביתה. רגע, יהיה מתפשט כחול? לא, יהיה ויטרש כחול. אין בעיה. ויטרש... לא, אבל זה לא חלונות האדומים הויטרש צריך להיות. בסדר, שתי משוגעות. יאללה. אילוש, מה עושים? כן, ככה. ראית? אילוש, מה עושים? כן, ככה. ואת גמורה. נכון, נכון. את גבורה ברמות. את הרמת לה להנחתה. לא, אז הרמתי להנחתה. באסה להרים להנחתה? זה משהו חדש? באסה להרים להנחתה? אנא, תזבי אותי, נו, יש לי עכשיו ללכת לערוך את הסרטון. עזבי אותי, תני לי להיות פה. אוי, אוי, אוי. זהו, זה יפה מאוד. לא, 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 לא,